בתגובות של התפקות די רגבים. בדיוק. לא תופסים, אבל אנחנו לא יודעים לייצר אותם ולאתר אותם. זה החלקית דרך אגב, אנטי נויטרינו. אתם זוכרים שהיה לנו זמן בחדשות, שחשבו שעברו את מהירות האור, זה החלקית שחשבו שעבר את מהירות האור, אנטי נויטרינו. הם האיצו אותו וחשבו שהוא עקף את מהירות האור, מאוחר יותר אמרו שהם טעו חישובים והוא כמעט הגיע למהירות האור. כי יש לו מסה. חלקיק שיש לו מסה לא יכול להגיע למהירות האור. מרוס? מה בניסוי שם יש לו? מה? זה כבר סבבה שהוא רוצה. מה? טוב, אז... זה זה, שימו לב שוב שחוק שימור המיטה נשמר פה, נכון? יש כאן יותר פלוס אחד יותר מכאן, אבל יש לו מינוס אחד. נכון? חלקיק בטא זה בעצם, יש לו כאן אפס ופה מינוס אחד. נכון? אין לנו פלאונים, אבל המיטה שלו מינוס. סבבה? וזהו, גם חוק שימור המסה נשאר בזכות האנטי-נוטרינו, חוק שימור האנרגיה מסתדר בזכות האנטי-נוטרינו. כל החוקים נשארו. יחוד? אז זו ההתפרקות השנייה. 20 שנה הם עובדים משהו שהם לא יודעים לזה. מה? 20 שנה הם עובדים משהו שהם לא יודעים לזה. לא, לא עובדים לזה, אבל אמרו, אוקיי, זו השערה מעניינת, בואו נוכיח, בואו ננסה להוכיח. ככה אמרנו. טוב, פרקות אחרונה, בטא פלוס. יש בטא פלוס? כן. מה נוכל אחרונה? נכון. מה נוכל? בטא פלוס. אז מה שקורה פה זה משהו קצת שונה. מה עם גמא? גמא נע, מה זה? אבל זה לא... זה לא ככה. טוב. אז תראו. מה שקורה פה זה הפוך. בתהליך הזה, פרוטון הופך ל... פרוטון הופך לנויטרון. כלומר, פרוטון הופך לנויטרון. אז מה יקרה כאן? מינוס. מספר הפרוטונים קטן באחד. כלומר, מספר הנוקלונים לא משתנה. רגע, אמרת, פרוטון הופך לנויטרון? כן, אז הנויטרונים יגדלו. לא, אבל A זה הסכום של נויטרונים ופרוטונים. אז זה לא השתנה. עכשיו תראו, איבדנו מטען חיובי, נכון? כן. אז אני אמור לפלוט מטען חיובי. אז לא ייפלט פרוטון. למה לא? כי אז איזה חוק שימור לא ישנה לי? מסה. אם פה יהיה עכשיו פרוטון, אז המסה כאן היא A. ועוד, עוד נוקלאון, נכון? אמרנו שכל נוקלאון המסה שלו ליחד יו בקירוב. אז זה לא הגיוני. מסתבר שמה שנפלט זה חלקיק בטא פלוס. איך זה קורה? והוא נקרא פוזיטרון. והוא כמו אלקטרון שהוא חיובי. יש לו אותו מסה כמו אלקטרון, אבל הוא חיובי. זה חלקיק מיוחד שלא הכירו לפני. אז זה בערך פרד ועדים. מה? זה בערך פרד ועדים. הנה, זה חלקיק שהוא בול כמו אלקטרון חיובי, הוא נקרא פוזיטרון, והוא האנטי חלקיק של אלקטרון. שמעתם על אנטי חלקיקים או... כן, אנטי. כן, אז אנטי חלקיק זה קצת נשמע כמו מדע בדיוני, אבל זה באמת ככה. אם נגיד האנטי חלקיק של אלקטרון זה פוזיטרון, יש לו מטען הפוך, אותה מסה הוא זהה מכל בחינה, רק מטען הפוך. אם אלקטרון והאנטי חלקיק שלו ייפגשו, הם שניהם מתאיינים ופולטים אנרגיה. זה ממש כמו בסרטים, אתה נוגע באנטי אביו, ואתם בום, מתפוצצים. אז זה האנטי חומר. אז הוא קורא על זה. ויש לכל חומר אנטי חומר פשוט. גישו? מה? גישו בפוזיטרון. כן, בסדר. עכשיו, אם מסתכלים על העולם שלנו כיום, אין אנטי חומר, יש רק חומר. עדיין לא ברור למה יש יותר חומר מאנטי חומר. אבל אם היה יותר אנטי חומר מחומר, היינו עשויים מאנטי חומר. והיינו קוראים לאנטי חומר חומר, ואז לחומר היינו קוראים אנטי חומר. כן. אבל הבנתם את הפואנטה? כאילו, החומר שאנחנו מכירים עליו, אנחנו קוראים לחומר, והחומר ההפוך, שנקרא אנטי חומר,
אנחנו לא רואים מה, ואנחנו לא רואים אותו מהם. אבל בתגובה הגרמנית הזאת נפלט פוזיטרון. מה שקורה בפועל זה שתוך שבריר שנייה הוא פוגש אלקטרון והם... זה מה שהם עשו כאילו בניסוי? עשו לתפוס אותו? תפסו אותו, החזיק בו ככה, בוא תתבוא. סיפור אמיתי. אוקיי, עכשיו בנוסף, גם פה יש את הבעיה של שימור מס, שימור תנע ומסה. ראו ש... לא מס, אנרגיה. ראו שחסר קצת אנרגיה וקצת תנע. גילו שיש חלקיק אחר, שגם נפלט, והוא נוטרינו. שהוא אנטי חלקיק של האנטי נוטרינו בקודם. אוקיי? כן, בעצם זה למכב. כן, למכב הזה. אז יש לנו פה שני חלקיקים שהם אנטי חלקיק של משהו שלמדנו כבר על הכל. סבבה? ונטרי ואני אנטרי נוסי? כן. לא. אז סיימנו עם פחות בטא פלוס. בטא פלוס זה קצת, לא קצת, הרבה יותר נדיר בשאלות, אבל שתדעו נטרי. זה קורה לבד? אם הגרעין הוא לא יציב, כן. יש רשימה של גרעינים, כל אחד איזה התפרקות עושה, באיזה הסתברות הוא עושה כל התפרקות. לא, לא, לא. אבל מי שסכן יכול לגמור. יש גרעינים שעשו את ההתפרקות הזאת. וזהו. עכשיו, התפרקות גמא, אין לנו פה כל כך מה לדבר, אין שם ממש תגובה כמו פה, שמסדרים אותה. אבל בהתפחות גמא תדעו, התפרקות גמא. זה לא מיטה. מה שקורה זה שבתוך הגרעין יש איזשהו שינוי ברמות אנרגיה, כמו שכאילו גילו שכמו שיש רמות אנרגיה באטום, שלמדנו על זה כבר, יש גם בגרעין רמות אנרגיה. וכשחלקיק שם זז מרמה לרמה, הוא יכול לפלוט פוטון שמתאים להפרש הרמות אנרגיה. במקרה הזה הפוטון הוא קרינת גמא. אז... זה היה מטעם לא, זה פוטון. היא מתרחשת כאשר חלקיק בתוך הגרעין. עובר מרמה לרמה. עובר מרמה גבוהה לרמה נמוכה. אני מדגיש שאתה בתוך הגרעין, זה לא רמות אנרגיה האטומיות הרגילות של המים. זה לא ספקטרום פליטה רגיל, זה רמות אנרגיה בתוך הגרעין. גם לגרעין יש רמות אנרגיה שהנוקלאונים והאלקטרונים שיש שם יכולים להיות. וכשהוא עובר מרמה לרמה נמוכה יותר, זה לא אטום פולט. פוטון. גמא. מה זה קרינת גמא? זה אורכי גן מאוד מאוד קטנים. אוקיי? מאוד מאוד קטנים, פחות מ-10 אנגסטרם. אוקיי? אפילו פחות מ... ממש מאוד, הכי קטנים שיש. אז זה חלקיקים מאוד אנרגטיים, נכון? כן. למה? כי זה הפוך. כי האנרגיה של פוטון, גם זה הפוך לאדם. אלה, זו קרינה מאוד מסוכנת לגוף האדם. יש לה המון אנרגיה, אם היא פוגעת לנו באור, בגוף, היא יכולה להרוס לנו את ה-DNA, את המבנה. אז זה לא טוב. אל תיכנסו לחדר בטירנטי. אני אשתבל לסתם. טיפ טוב וחיים טוב. טוב, אתם מורכזים לעוד חומר? תראה. נאמרנו על ההתפרקויות. עכשיו, אתם רוצים? רוצים הפסקה? עוד כמה זמן תפתח. אם היה שקל כל פעם שבחורה, אבל... נו, די. טוב. סתם. קיצור, לא יודע, יש לנו נושא אחד. כמה זמן? אני רוצה להגיד שאתה יצא לי לעשות את זה. יופי. אני חושב שזה לא משנה. לא, עוד כמה זמן? לא יודע, לא מבין. מה הפסקתי שם? יש מצב שאתה מזהה. כל הפסקה, פה 5 דקות. לא, נו. אז לא רוצים? יאללה. לא, אני רוצה שזה טוב. לא, אבל... אחרי הנושא הזה סיימנו כל התיאוריה הגרעינית. לא, יש עוד משהו נוסף שאני לא יודע אם הוא נעמד עליו. אבל יש... רגע, אבל... הוא 5 דקות. אחרי הצעקה הזאת, מה איזה תמונה עושה? כמה זמן אתה רוצה לעשות את כל השאלה עם עצמי? איזה תמונה עושה? דניאל, אחרי הנושא הזה, כאילו, אחרי הצעקה, כמה זמן עוד יש?
למה אני פשוט רוצה לבנות תוכן, אני לא יודע במשאב או להתאפק.